אבל אני צריך אותך, אחד יברח לי אם אני אגיד. תפיסי. תפיסי, תעזבי את הטלפון. נו. לא, מלמעלה פתחנו. זה יהיה לי טובה. תראי, זה שמחים. תראי איזה כיף להם. סגררנו אותה. תראי שם עוד. נו, תראי איזה כיף להם. יותר כיף מזה? טוב. יש פה עוד ברווזים. יש דגים. אוטי. גן עדן פה בשבילהם. אוטי. הם יכולים לתפוס דגים במובן קטנים. כן. הנה שחררנו את הברווזים, ליאל. רואה? איזה שמחים. רואה, בפארק. שם אפילו עוד ברווזים שם בפנים. ביי ביי.